פרנה, מת אורגניקו. אז לפני שנתחיל, לא לשכוח לעקוב אחרי הערוץ, ואם אתם מעוניינים, יש הדרכות על גידול צמחים, תפנו אליי בפרטי. אז גם פרנה זה צמח חסבוני, המוכר גם בשם ירבוז הגלובוס, או אמרנט הגלובוס. צמח רב שנתי תדיר, אבל הרוב מגדלים אותו בתור חד שנתי, וזה תלוי בעצם בזן. חוץ מזה, צריך לזכור שגומפרנות אחרות הן גם חד שנתיות, אז זה באמת באמת תלוי במין. משמש בתור צמח נוי ויכול להיות גם לזר פרחים. לדעת שהוא צמח אכיל, גם העלים וגם הפרחים. יכול לגדול במגוון תנאי אקלים, באמת הוא לא מפונק מהבחינה הזאת. בתנאי עמידות לקור 2 פלוס, בים תיכוני, מדברי, באמת גדל טוב. עלים אכילים בצבע ירוק בצורה לינארית. פרחי הגומפרנה, בעצם צבעם יכול להיות סגול, מג'נטה, אדום, צהוב, כתום, ורוד או לבן. פרחים קטנים גדלים בתפרחות בצורת פונפון. זאת אומרת שמספר צמחים, פרחים יוצרים את הפרח שאתם רואים. תנאי גידול, זה קרקע מנוקזת היטב ועדיף לדשן בתחילת העונה לפחות פעם אחת. אפשר להתחיל לגדל אותו מזרעים, שתילים או סטארטרים. אין שום צורך בצמח מורכב. אם אתם מעוניינים פשוט, אז אתם יכולים לקנות אותו כבר עם הפרח, ואז אתם יודעים שאיזה צבע אתם מקבלים. לדעת שהצמח יכול להיות מין פולש והוא אגרסיבי. מזיקים לצמח זה בדרך כלל קנימות. יכול להיות לפעמים עוד דברים, אבל לא, באמת הוא לא נתקף כל כך הרבה. עונה מומלצת לשתילה זה בסוף החורף עד האביב, ברב שנתיים ניתן גם בקיץ. עונת הגיזום היא בסתיו ובחורף, ניתן כל השנה כמובן, לעיצוב וחלקים מתים של הצמח. גודל הצמח הוא בין 20 עד 60 סנטימטר. קצב הגדילה הוא יחסית מהיר, אבל יכול לגדול גם לאט, זה באמת תלוי במין, ותלוי בתנאים שאתם נותנים לו. מבחינת השקיה, השקיה בינונית, ותנאי אור במצב אופטימלי זה שמש מלאה. אפשר לגדל אותו בחקלאות פיראטית לא מומלץ, למרות שגדל בכל, גדל במלא אזורים, ברחובות, בשדרות, מגדלים אותו חופשית. אי אפשר לגדל אותו בבית, ואפשר לגדל אותו גם בעציץ. עונת הפריחה יכולה להיות מאביב עד הסתיו, זה תלוי בזן. והשימוש בפרחים יכול להיות חליטות צמחים בעצם. עונת קטיפת העלים היא באביב ובקיץ. העלים אכילים בצבע ירוק, כמו שאמרתי. קטיף, עדיף לקטוף עלים צעירים, אבל שהגיעו לבגרות בעצם, לצורה הגדולה, ומשתמשים בזה בצורה מבושלת. בכוונה מבשלים, אפשר להוסיף את זה לתבשילים. דברים כאלה פשוט יתאמו, אתם יכולים לעדכן פה בסרטון מה בעצם אתם עשיתם עם העלים האלה. סך הכל, האם כדאי לגדל? אז הוא צמח קל לגידול, הוא גם יפה וגם אכיל, הוא אינו דורש הרבה, ולמעט גיזום רק כדי להוריד חלקים מתים, באמת אין יותר מדי דרישות. אפשר לגדל אותו מזרעים בקלות, ואפשר כמובן לקנות שתילים. אם אתם אוהבים, אז אפשר גם, כדאי ואולי מומלץ לבדוק את הצמחים הבאים, אמרנט, שזה ירבוז, עץ טרד, תות טרד וקינוע. סך הכל, כמו שאמרתי, צמח קל לגידול וכדאי לשקול לגדל אותו. טוב, זה הכל מאורגניקו. אל תשכחו לבקר באתר, לעקוב אחרינו לערוץ היוטיוב. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב בהערות, וכמובן אני אשתדל לענות לכל השאלות. למעט זה, לעשות לייק לסרטון. וחוץ מזה, אם יש דברים ספציפיים, תמיד אפשר לפנות אלינו בפרטי. ואם תצטרכו עזרה ספציפית, כמובן אפשר